some people have mixers in their kitchen where maybe they'll be making smoothies, or sometimes people will make pastes out of vegetables. That's a mixer with blade on it. This is a mixer with knobs on it and sliders. And what we do with this mixer is rock אני כולי איכותי, את ילדה בעייתית שמושכת בחוטים וזה לא ילך איתי. תפלטת אותי, אני קצת בעייתית, מהירה ועצבנית וגם כוסית קיצונית. אם תבוא ליום זה דיבור, המרצדס שלי פה כדור, אם תגידי לי ניחצ'ו, נחשמל אותך פיקצ'ו. אתה לא רוצה אותי, מה אתה אומר? לא שרוף אצלי צ'רמנדר, אמא שיט שלך לא אמיתי, אין מצב שתתפוס אותי. אני כולי איכותי, את ילדה בעייתית שמושכת בחוטים וזה לא ילך איתי.